במלחמה מנצחים. זה הקרב שלנו, והקרב העיקרי הוא פה. יש לנו גם חילופי אש בצפון, אתם מכירים את זה? יש בחילופי אש האלה בצפון, יש מי שחושב שיכול להרחיב את זה. יכול להרחיב תקיפות נגד כוחותינו, נגד אזרחים. זה משחק באש. אש תענה באש, הרבה יותר חזקה. שלא ינסו אותנו, כי הראינו רק מקצת מהכוח שלנו.